אני מתערבת איתך שהשיר הזה לא יהיה בהופעה שנראה. בטח. אי אפשר בלי השיר הזה. אני איתך כאילו. לא, זה כמו שרולינג סטון לא ישימו אנג'י, זה לא... לא, מה קרה לך? אי אפשר. כמו ש-Five Fingers Death Punch לא עושים את זה. אי אפשר להשוות את זה לקיור עם ה-Killing an Arab, כאילו, זה לא שיר פוליטי. אוי, רוקד מגניב, תקשיבי. עכשיו, נתתי לו עכשיו זווית. הוא פשוט חלוף. אבל מה זה קליט משעמם? כן. אני צריך לחתוך. לא חותך כלום, יהיה כל השיר. באמת? זה גם יהיה ביוטיוב. Land, Deutschland, über allen. קולטת שאין לו כנפיים, כאילו הוא תינוק? אני לא קולטת, אני לא מכירה. אין לו כנפיים. זה חיה שאמורה הייתה להיות עם כנפיים. הוא כאילו בייבי, לדעתי. דורס.